מכירה את הרגע הזה שמישהו או מישהי או מישהוים אמרו לנו משפט מה זה לא במקום וירד לנו כל המצב רוח וכל החשק וכל האנרגיה? וואי וואי וואי, את ממחישה פה מצבים שקורים לי ואני כל כך מבועסת, מרגישה כל כך לא שווה, כל כך לא בעלת ערך, כאילו מה אני בכלל? קשה, קשה להמשיך ברגעים האלה כי באמת את מרגישה לא, אז תקשיבי, אני רוצה להמחיש לך משהו מטורף. תורת השטר הזה? שטר של 200, מקמפת, דורכת, מוחקת, פותחת, הוא עדיין שווה ערך של 200. וואי, מטורף. שלי, עודל, זה המחשה מדהימה. אני בעצם אומרת לעצמי עכשיו, אתי, זה לא משנה אומרים שאת מקסימה או אומרים שאת נוראית, בעצם אני שטר של 200, הערך שלי לנצח נשאר. מדהים. זה בשורת גאולה מבחינתי. וזה מה שאנחנו צריכות בעצם להבין, שלא משנה מי אמר לך, ומה עשו לך, ומה לקחו לך, ומה חשבו עלייך, את המיוחדת. אנחנו אותו שטר, אותו ערך בעצם. מדהים.